אנו נמצאים בתוך מטוס מפנה פצועים אי שם בסיני. אני שואל פצוע ששוכב באלונקה, חבוש אבל ערני וגם מחייך לפעמים. כמה זמן היית בשטח עד שהוציאו אותך? 10 דקות. פצוע שני, נהג טנק ומושבניק צעיר, לא רוצה לטוס לפני שייפרד מן החובש שטיפל בו טיפול ראשון, ואנחנו קוראים לחובש. הנה, הפצוע מספר אתה על בואו למלחמה בלילה הראשון. הלילה היה שקט מאוד, ממש ישן אותו, דבר נורא חשוב. כבר בבוקר כבר קמנו, קמנו לזוג. כי רק אני אספר שאתה מתחיל לחטוף את השוק, המתק הכי חמוד. רק שאני יודע, החברה שלו למדה איתי באותה טיפה, וזה... שמעו אותו בקשר, אומר ככה, עלו מולי שלושה כי 54 נדמה לי. בפק אחד, בפק שני, מטווח של איזה... קמנו אותם. זה נדבר שלישי דפק אותו, ונראה גם אותו כאן. עשם את מנפי, בא לעזור לו. אז הסמת מפה נפצע. אז הלכתם בטנקים בודדים או אתם הלכתם במסלות? מה אתה רואה? מלחמה זה ברדק, אתה לא יודע איפה הפלוגה שלך, זה מפגר וזה עוקף וזה פה. נשמור על כיוון, לא שלים בו. רגע, אז אני קיבלת את הנקודה לנו? אני שומע את המטה שלי, תמיד. אז קיבלת את הנקודה לנו על הכיוון הפעלה? לא, זה נכנסנו נדמה לי שתלטו על מעוז בשם מפלגת. אותה עוז, מה זה אני לא יודע. ושמענו שיש שני טנקים של 21, אז הסמפת נקחו שם, אז ניסו. ואותו 2 א' שלנו, הוביד הזה, אז הסמפת נפי נסע לה, אז גם חטף את הנהג שלו, נפגע גם כן, יצא לי יד ורגע, זה מה שאנחנו יודעים. אבל היה איש צוות שלי, כלומר, אנחנו הרי רביעייה על טנק בחול. רגע, אז הגעתם לקו המים מתי שמתי... הם הגיעו לקו המים, אני פתוע בחול, אני שומע את הכל בקשר ואוכל את הלב. היום, אני כבר הגעתי להיום, מה קרה? היום, אתה רוצה את היום. שוב נכנסנו לכל ולא יצאנו, אבל הפעם שברנו את הגלגל מתח, מה שנקרא. אז היה טנק של מנפי פלוגה שנייה. שהוריד זחל בצורה מאוד מכוערת, אז התחלנו לעבוד עליו כמו חמורים, אז דרקנו חזחל, צחפנו פלטות, עם תורים, עם תורים שונים. ואתה מספר הפצוע כיצד נפצע. פתאום, אתה לא יודע, מה שאני זוכר, או, רעש עצום, הבהיל נופלים, דברים נופלים, אדום, שחור, כל... איך אומר הגשה, של הצבעים טכניקולור. ואני, רגע ראשון, אתה חושב, יאללה, זה הסוף. תשכב, חושב בשביל. יש כאן שוב, אתה מתחת כאן? אתה צפוי. בשני, אתה לא יודע מאיפה. אתה מרגיש כאל פרגב, פרגל, ואין מולו באיפה. ביוק. יוצאת החוצה. ואני שומע שצפים נהג עצור. בשביל זה אני כבר לבד, מתחיל צודד ימינה. כשהטנק השאר יוכל להיכנס לנהג לבלום אותו, אם הנהג נפגע. לא ידעתי שהנהג היחיד שנשאר קיים ורצה לסגת. אבל אנחנו פחדנו שאנחנו מתפוצצים אותם, אתה יכול להתפוצץ. אני רואה שם אזור המכשירי קשר, וגם נותנים לי פה פרוטינים עם כל הארץ. אז אני פחדתי שאתה כמו שתתפוצץ. אני רצה להתחיל הטנק השאר, אומר, אוף החוצה. אני אבלום כבר את הנהג בנסיעה, וכבר פתחנו בפים באמת. וכנראה לא יוצא, הוא נסה, הוא קורא שהוא על הידיים, הוא נסה, הוא לא יכול. ונענח. אני רוצה תמיד יוצא החוצה. דופף אותו עם הרגליים, זורק אותו על הכיפה, ואני עומד, כמו שקורא, אני מיד קופץ למטה, מכניס לנהג בעיטה בראש. הוא היה היחיד שיצא עם נשק, אנחנו... אתה לא... ליטק אותך, זה נורא לא נוח לעבוד עם נשק, אז אני שם אותו שם, יש לי מהקום, אני חושב. אתה נשק אותך מהצטנה. אז אני עצבנו, לא יודע איך קפצתי אותו, ותמיר גם כן, אתה רואה אותו נקלע לצל צריח. הוא אומר לי, אז הוא בא, תופס אותו, הוא אומר לי, זה גם כן בן שלו, בנלות, תופס אותו, מתחילים לזחול, ופתאום איתן כפר, אתה רואה את בן אדם כפה. מה אתה רואה? הוא עוזר על הצוות שלנו, שהוא מתחלק רואה אותו רגע למעט.
אז זוכל, טנקים גבוהים, ושוקים גבוהים, ובצד כשאני קופץ אני רואה את החוט צמוד לטנק, החוט של הטיל. ומצרים, אז בני אדם כמונו. בני אדם, אני מסתובבים שם, ואני כשכרמלי תראה להם, הרבה צרור שיבואו, תחלץ אותנו, שירו אותנו, הם כשכרמלי תחלים שרתם, תתפוצץ, ואני בא עם כרמלי מושחיתוני, ביפו נקבר, עננה. סוף בטנק, אני נועל, נסנו כולנו לתת טנק השאר. עם טנק אחר, שאתה רואה ככה, רצית, בשביל לא יודע איפה. כמו זוכל על ארבע. גם נכנס, אותה צפיפות, יותר ננשום, אני ראיתי שאני במצב הכי טוב. אני לא פגיע ברגל, אני עוד מסוגל לזוז. עם שבר, אני לא יודע. אתה לא מוכרח לזוז, אתה זז. עד כאן סיפור המלחמה, שנסתיימה בינתיים, של פצוע אחד בסיני.